בחלל הזה נמצאות שלוש עבודות, הצבת וידאו, פסל שיש ועבודה שנמצאת כאן מאחוריי, שעליה נרחיב מעט. העבודה האדומה הזו נקראת פיסת האבן העצובה עלי אדמות, ובעבודה הזו מופיע דימוי מעט סמוי מן העין של פסל אריה, למעשה איזה תבליט של אריה עשוי או חצוב בגרנית. הדימוי עצמו צולם בעיירה קטנה בשם לוצרן, עיירת נופש בשוויץ, כשהפסל הזה הוא למעשה אנדרטה שנבנתה בתחילת המאה ה-19 לזכר תבוסה של השוויצרים לצבא הצרפתי באיזשהו קרב מאוחר בשלהי המהפכה הצרפתית. אין בעולם אנדרטאות רבות שמנציחות תבוסה, רובן אוהבות להתגאות בניצחונות. השוויצרים ייצרו אנדרטה כזו של תבוסה, ולכן הדימוי שמופיע במרכז הפסל היפהפה הזה, בעצם דימוי של אריה גוסס, כשחרב נעוצה בגבו, פיגיון, והוא רחון או שעון על גבי מגן ששימש אותו בקרב המטאפורי הזה, והוא למעשה נמצא ברגעי גסיסתו האחרונים. הצילום הזה צולם בלוצרן בשחור לבן, בניגוד למה שנראה לנו בעין, זהו צילום קלאסי בשחור לבן, מצולם על גבי נגטיב מסורתי. המפגש הראשון שלי עם האנדרטה הזו היה בגיל 6, בטיול עם הוריי. עמדתי לפני האובייקט הזה, ואני זוכר התרגשות מאוד גדולה שליוותה אותי שנים מאוחר יותר, וחזרתי אליו 30 שנה ויותר אחר כך. צילמתי אותו, ומה שקורה בעבודה מאחוריי הוא בעצם סוג של אינסטליישן, סוג של הצבה של הדימוי הצילומי הזה, כשהפרינט המקורי, המסורתי, בשחור לבן, מוחבא מאחורי פרספקס אדום, שמהווה סוג של פילטרציה, ממש כמו פילטר צילומי אדום, שמשנה את הניגודיות של הדימוי, הופך אותו למעט פחות בהיר, ליותר סמוי. ומחשבה אסוציאטיבית יותר, אני חושב על האריה כדימוי גברי, מסורתי, מלא באתוס הסטואי וההירואי של האריה, כשמופיע כאן מאחורי זכוכית או פרספקס אדום, במידה מסוימת הופך להיות מעט כמו זונה מובסת מאחורי חלון אדום. הדימוי הגברי הופך להיות דימוי נשי. העבודה הזאת מוצבת מול סדרת עבודות שנקראת הבוקר שאחרי, שנמצאת בחלל החיצוני הגדול, ושם מופיעים דימויים של חלונות ראווה ורחובות קטנים בעיר ציריך בשוויץ גם היא. והאזור הזה שבו אני מצלם הוא אזור זנות, אזור חלונות אדומים ומועדוני חשפנות. הסדרה הזאת צולמה ב-2011. אין בה שום זיכרון של הלילה שקדם לבוקר שאחרי, אבל היא משמרת באופן סימבולי את הזיכרון של עוולות האתמול, והיא ממש פוגשת בקו ישיר של מבט את הזונה המובסת מאחורי הפרספקס האדום.